בוקר טוב, אני יקירה שחר מיחידת המחקר. בדקות הקרובות נסכם את השווקים הגלובליים בשבוע החולף, ובמבט קדימה נמפה את הסיכויים ואת הסיכונים לקראת פתיחת שבוע המסחר בשני הקרוב. אז נתחיל מזה שהשווקים הגלובליים בשבוע החולף רשמו עליות שערים נאות מאוד במדדים המובילים. מדד ה-S&P עלה ב-2.5%, מדד הנסדק עלה ב-4%, ובכך הם בעצם ממשיכים את המגמה החיובית שמאפיינת אותם מתחילת חודש אפריל השנה. מה שהוביל בעיקר את העליות בשבוע ובחודש האחרון זה בעצם עונת דוחות חזקה מאוד בארצות הברית שממשיכה ומפתיעה לטובה, כשהבולטות בשבוע החולף היו חברות הטכנולוגיה, כשבראשן חברות תשתיות ה-AI, והכוונה היא לחברות השבבים, לחברות הזיכרונות, לחברות המארזים. אלה החברות שמאפשרות לכל תחום ה-AI להמשיך ולשגשג בקצב המהיר שלו. אנחנו חושבים שהמגמה הזאת תמשיך ותאפיין את החברות האלו ואת הסקטורים האלו גם בשנה ובכלל בשנים הקרובות. יחד עם זאת, ועם האופטימיות שעולה מכך, יש עדיין גורמי סיכון בשווקים שכדאי להמשיך ולשים להם לב, כי כמובן שהם תורמים ללא מעט תנודתיות בשווקים. הנושא הראשון זה נושא האינפלציה. אנחנו רואים את האינפלציה ממאנת להתמתן, ובעצם היא לא מאפשרת לפד להוריד את הריבית. אנחנו קוראים לאינפלציה הזאת אינפלציה דביקה, כי קשה לה מאוד להגיע חזרה ליעד של 2%. נושא נוסף זה נושא נתוני המקרו. אנחנו רואים את הכלכלה בארצות הברית מתחילה להיחלש, אם זה נתונים קצת יותר רכים בשוק העבודה, ואם זה נתונים שקצת פגעו באופטימיות קדימה, ולכן גם פה צריך להמשיך ולעקוב ולראות כמה עמוק המגמה הזאת יכולה להגיע. וכמובן נושא מדיניות המכסים של טראמפ שממשיך ומלווה אותנו בחודשים האחרונים ועדיין לא הגיע לסיומו בשלב הזה. אנחנו כאן נמשיך ללוות אתכם בכל הנושאים המעניינים שחשוב לשים אליהם לב, ואתם מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרינו. להתראות ויום טוב.